תחלחו. ברוכים הבאים לשעשועון שבגללו שווה לחיות ולא אכפת לי אם אני מגזימה. הלו הוא השעשועון של לימונה. איתי בלית ברירה נמצאים המעוכבים גור ואוח, אשר ידובבו את שני המתחרים שיעלו על הקו. לשעשועון שני שלבים. בשלב הראשון, כל אחד מהמתחרים יישאל 3 שאלות בנושא חנוכה, טלוויזיה וגור ואוח. ידע את התשובה, קיבל 10 נקודות. לא ידע את התשובה, השאלה תעבור למתחרהו. בשלב השני, נורא יפה, אתה עושה את זה. כל אחד יישאל 10 שאלות קלות, עליהן נצטרך להשיב תוך 30 שניות. ומה הפרס? כן, המנצח יקבל ערכת פוקס קידס, נורא נחמד, מנוי להשכרת 10 סרטי וידאו ו-DVD, ומשקפי שמש. ומה עם המפסיד? המפסיד מסכן. הוא יקבל ערכת פוקס קיד משובחת, מתנת ניחומים. בנוסף, אבל אני רוצה להגיד לכם שהמנצח היומי יעלה לשלב הגמר ביום חמישי הקרוב. שם יתחרה בתחרות הגדולה ויוכל לזכות בפרס הראשון, וחבר'ה תחזיקו אותי, זה הולכת להיות טלוויזיה! מה שאומר שהוא יכול לצפות בי בלופ לנצח כל הזמן, איזה כיף, לא נגבר מקנה בו. אז אנחנו מוכנים? בואו נתחיל! יאללה, בואו נתחיל! יאללה. מי איתנו על הקו? הלו? שלום, שלום חמודיי, מי אנחנו מדברים? אלמוג, איך? אלמוג סברי. אלמוג סברס, איזה שם נעים אלמוג חמוד. תגיד לי, מאיפה אתה אלמוג? מקדימה. קדימה, מה זה בישראל? חמוד שלי. לא, זה באזור חוץ. חמוד, זה מאוד ברור וזה נורא נחמד. והמתחרה השני שלנו, יש את אלמוג, והמתחרה השני מי על הקו? מאור. איך? מאור. מאור, זה גם שם נחמד. מה, קראו לך ככה בגלל חנוכה, מאור? זה בדיחה כזאת, מאור צור. אז מאור ואלמוג, אתם יודעים את החוקים? כן. אפשר להתחיל? כן. אז למה אנחנו מחכים קרציות יקרות? בואו נתחיל בשעשועון. וראשית, שאלות על חנוכה. אלמוג, מה? מהו תפקידו של השמש? להדליק את הנרות. כל הכבוד, 10 נקודות. ואליך אלמוג, מאור, איפה גר מתתיהו ובניו? במודיעין. לא, אני לא מאמינה, 10 נקודות, כל הכבוד. ילדים חכמים. כל הכבוד, אז בינתיים אנחנו 10-10, בואו נמשיך לשלב השני. שלב השאלות הכלליות על טלוויזיה בכלל ופוקס קיד, הערוץ הנחות בפרט. איזה סוג, אלמוג אליך עכשיו, איזה סוג מסעדות מתחרות אחת נגד השנייה באהבה מעבר לפינה? איזה סוג של מסעדות מתחרות באהבה מעבר לפינה? נעביר את השאלה למאור. האם אתה יודע? איזה? את העצמות. לא, איזה סוג של מסעדה? פיצות בראבו, פיצוריות, כל הכבוד, 10 נקודות. אלמוג, תתחיל להיות יותר טוב, מאור. מאור, אני שואלת אותך עוד שאלה? כן. את מי אפשר לקלל חזירה והיא לא תיעלב? את מור זרימוביץ'. לא. נעביר את השאלה למתחרה, את מי אפשר לקלל חזירה והיא לא תיעלב? סדרה בפוקס קידס. נו, אלמוג? מה השאלה? את מי אפשר לקלל חזירה והיא לא תיעלב? סדרה מצוירת כזאת, חמודה. לא נורא, התשובה היא סופר פיג, לא נורא, מצב הנקודות, בואו נראה מה הוא עכשיו. 10 ל-20 למאור, אני רואה, ו10 לאלמוג. לא נורא, זה רק התחלנו, זה בסדר, תתכוננו, אנחנו ממשיכים. ועכשיו לשאלות גור ואוח. אם את זה אתם לא שולטים בחומר, אני באמת לא מבינה מה אתם עושים פה, באיזה זכות ומי נתן את ההוראה. והשאלות הם, אלמוג, אתה איתי? כן. יפה. מה שם המשפחה של השכן השנוא של גור ואוח? 1. תפוחי, 2. ארזי, 3. ארבלי אלמוזלינו, או 4. מליחי. 4 מליחי. בראבו! 10 נקודות, תן לו. ונעבור מאור, מהו השם האמצעי של אמא של מליחי? לייבלה, זוננשטיין, לפידות או גורביץ'? מאור? כן. מה השם המשפחה האמצעי של אמא של מליחי? לייבלה, זוננשטיין, לפידות או גורביץ'? ליטלה. בראבו, חמוד שלי, 10 נקודות. איזה נחמדים, אתם נורא מבינים בגור ואוח, נורא שמחה. אז בואו נראה באמת מה מצב הנקודות, לאלמוג 20 ו-30 למאור, זה נורא נעים.
אלמוג, קצת יותר אנרגיה בבקשה, בסדר? אוקיי, ועכשיו השלב האחרון והקריטי. 10 שאלות קלות לכל מתמודד עליהן, עליו לענות תוך 30 שניות, על כל שאלה נכונה 10 נקודות, ואם אתם לא יודעים, את התשובה תגידו פשוט עבור, ואנחנו נמשיך הלאה. אז נתחיל עם אלמוג, אתה מקבל 10 שאלות ב-30 שניות, אתה מוכן? אני מתכוננת. אתה מוכן אלמוג? כן. יפה. והשעון מתחיל עכשיו. מי זה מיץ פטל? מיץ פטל זה אריה. ארנב, לא כן, משנה. ארנב. איזה חיה יותר גבוהה, ג'ירף או אריה? ג'ירפה. יפה. איזה קול משמיעה הפרה? מו. יפה. איזה דג גדול יותר, לוויתן או סרדין? לוויתן. בראבו. לאיזה חיה יש שריון על הגב, חמור, צב או עכביש? צב. יפה. מה נועלים בחורף, מגפיים או סנדלים? מגפיים. איזה חיה זה פינוקי? כלב. יפה. איזה חיה רצה לתפוס את מוגלי? דוב. לא, היה מדוב, איזה דוב. אין, נבר הזמן, אבל כמה נקודות, 80 נקודות, זה יפה, זה יפה. עכשיו, בוא נראה מאור אם אתה תצליח לענות על 10 שאלות. מוכן מאורצ'יק? כן. יפה, אנחנו איתך, והזמן מתחיל עכשיו. איזה צבע נוצר מרבוב של אדום וורוד? גיליתי, קיבלת 10 נקודות, לא משנה. מהו היום הראשון בשבוע? ראשון. יפה. מהו היום השביעי בשבוע? שבת. יפה. מהי העונה החמה? חורף, סתיו או קיץ? מה? מהי העונה החמה? חורף, סתיו או קיץ? סתיו. לא. מהי האות הראשונה באלף בית? א'. בראבו. איך קוראים לראש ממשלת ישראל? מה? ראש ממשלת ישראל! אריק שרון. נגמר הזמן, וגם 280 נקודות, ואני לא מאמינה, יש לנו תיקו. תיקו. יש לנו שאלה מיוחדת במצב כזה. מי שיענה ראשון הוא הזוכה של היום, אז תהיו מוכנים, תהיו דרוכים, אני שואלת את השאלה, הראשון שיענה הוא הזוכה של היום. והשאלה היא, כמה קנים יש בחנוכיה? 9. מי זה היה? אני לא יודעת. זה היה מאור, אני אומרת. מאור, כל הכבוד לך, אתה זכית. היי, אני אומרת לך, אני שמעתי את מאור, לא מצטערת. לא, זה היה שאני. מאור, כל הכבוד. לא נכון. היי, את יודעים מה? העוד שאלה, בסדר. אל תצעקו עליי, לאט. אבל זה הייתי אני, אלמוג. אז אתם יודעים מה? תצעקו את השם, מי שידע את התשובה. לפני שהוא אומר את התשובה, שיצעק את השם קודם, וככה נדע. ותתכוננו, מוכנים, אני מזכירה, לצעוק את השם. מה שמה של שרת החינוך? מה שמה, מאור? לימור לבלת. יפה, מאור, אתה זוכר שלנו, אז ללא ספק, יש לנו מנצח, וזה לא אומר שהמפסיד צריך להיות עצוב. להפך, עם ערכת הפוקסקיט שלו ומתנת אופטיק דורון, הוא יכול להוציא את העיניים לכל חבר'ה. אבל המנצח לעומת זאת יקבל ערכה של פוקסקיט, מנוי להשכרת 10 סרטים ומשקפי שמש, וכל זה מתנת אופטיק דורון. אבל, אני יודעת, אני רוצה לתת מתנה אישית באמת למישהו שמאוד התאמץ היום. לאלמוג חמוד שלי, אתה תקבל בנוסף, שהיית כל כך נחמד ומתוק, סלסלת מוצרי מתיקה של דיפ פרה, מתנת עילית, וכמובן שאנחנו ניפגש מאור ביום חמישי בשלב הגמר, ואפשר להציע לך חברות חמוד, כי אני פשוט בונה על זה שתזכה בטלוויזיה, ועכשיו נזכה. אז חברים, תודה רבה לכם, חג שמח, תודה שהייתם איתנו, ועכשיו, הבה נצא במחול, בשיר שכתבתי, הלחנתי ונמנמתי, חבר'ה זה שיר מקליק, תהיו איתי, תעמדו בצד, אל תפריעו, דוקטור תציל, זה כואב לי כל כך.